בעוד עולם המבוגרים מתכתש לקראת הבחירות לכנסת ומבקש להגיע לשלטון תוך דילוג על מסרים ברורים לגבי פתרון הסכסוך, מצאנו תזכורת אופטימית לקולם של צעירים בנושא. במהלך נובמבר האחרון התכנסו צעירות וצעירים להאקתון שמטרתו הסרת חסמים לשלום. בהאקתון זה תוהק מלפצח באנגלית, טון ממרתון, זה מרתון פצחנות. מגיעים האנשים, מקבלים משימה ובעצם הם צריכים במשך 24 שעות לשבת ולפצח. הם יושבים ועושים מרתון חשיבה עם אנשים שמכוונים אותם לעבר המטרה. בכל ההייטק עושים היום מאוד מקובל האקתונים, אנחנו החלטנו שנעשה הייטק האקתון חברתי. נפגשנו כולנו עם ארבעה מרחבי הארץ, ישבנו, התחלנו בסיור מוחין ודי מהר הסכמנו על זה שאנשים לאנשים זה זהב, זה פשוט, זה המטרה שלנו. והתגבשה לנו אמירה שנורא אהבנו במהלך ההאקתון, שהשלום כבר קיים בין האנשים ואנחנו רק רוצים לחשוף אותו. ושבעצם התקשורת הקונבנציונלית שאנחנו צורכים מלאה בפילטרים. פלטפורמה שאנחנו מפתחים נקראת Unfiltered, והיא בעצם תקשורת עכשווית, טכנולוגית, של יצירת שיחות בין אנשים לאנשים. אז כמו שאתם יכולים לראות, יש פה תפריט שכל אחד יכול להירשם בקליק אחד. זה מבוסס על שרתים של פיירבייס עם דאטאבייס בסיסי, אבל הרעיון הוא שבאמת עם הטכנולוגיות הקיימות, וידאו של פייסבוק, וואטסאפ, מה שכל אחד בוחר, הוא יוכל להגיע בדיוק לקשר. באמת יש לנו כבר המון משתמשים, הרבה מנשים עושות שלום, דוברי ערבית, עברית, צרפתית, כל מיני כאלה, וכמעט כל נושא בעולם שאפשר לחשוב עליו, אפשר לכתוב אומנות, כדורגל, שלום, מלחמה. כל אחד יכול למצוא את עצמו שם פשוט. בדיוק. משיחות עם צעירים עולה ההכרה בכך שבצד השני יש פרטנר, וכל ההצעות להסרת חסמים לשלום מתבססות על כך. השימוש בטכנולוגיות מאפשר לדור הצעיר לממש חלומות וליצור תקשורת ישירה עם השכנים, למרות שהמדינה שלנו והמדינות שלהם מסלילות אותנו ואותם לאימות ואף לשנאה. ניסחנו מספר ערכים שלפיהם נרצה לשפוט בהאקתון. והערכים היו, קודם כל, אם זה פתרון שמעורר השראה, דבר שני, אם זה מקורי, דבר שלישי זה הישימות שלו מבחינת היכולת לבצע את הפתרון הזה. הפרויקט נקרא Hire Me, זה בעצם איזושהי פלטפורמה שמתבססת על רשתות חברתיות קיימות, שבאמצעותם אנחנו נספק תעסוקה לצעירים אקדמיים תושבי עזה, ולעסקים מהעוטף שנפגעים כתוצאה מהמצב הביטחוני. להאקתון היה overbooked והיו צריכים להיכנס לרשימת המתנה, יש המון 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 צעירים וצעירות שרוצים לקחת חלק בדבר הזה. בעוד הפתרונות של המבוגרים כוללים חומות הפרדה, גדרות, צנזורה וריגול מדינתי אחרי פוסטים בפייסבוק, היוזמות של הצעירים שואפות דווקא לעולם פתוח, לדיבור ישיר, ליצירת קשרים, לאחיזה במכנים משותפים, שלא פעם הם המאבק באינטרסים של שליטים לשימור השליטה על פני האומץ להגיע לשלום. לא פלא אם כך שאחת היוזמות בהאקתון הייתה הקמת משרד לענייני שלום. אנחנו היינו הצוות שהגה את הרעיון של זה מוזר שאין לנו משרד לשלום. האמת היא שזה קצת מוזר שאין לנו משרד לשלום. יש לנו משרד לשיתוף פעולה אזורי. יש מקומות בעולם שיש משרד לשלום? יש ארבעה כאלה בעולם. אתיופיה מינו שרה לשלום לפני חודשיים, נפאל ב-2006 הקימו משרד לשלום. תשמע, אם היינו צריכים לדרג את הבעיות הלאומיות של מדינת ישראל, אז היעדר השלום עם השכנים שלנו כנראה היה איפשהו די גבוה ברשימת הקריטיות של הטיפול. אנחנו מקצים 70 מיליארד שקל לביטחון, כמה כסף מושקע בקידום מתמשך ועקבי של מאמצי שלום. אנחנו עובדים בספרינטים. שמעתי על מדינה אחת שיש בה משרד לענייני עושר. הפינס. כן. שהקימו משרד, כי זה אותו דבר אפשר לשאול, איך זה שהדבר הכי חשוב, להבטיח את העושר, לא מתסכים. באנגליה מינו עכשיו שרה לענייני בדידות, כן, גילו שזו בעיה לאומית. אז אני חושב שזה עניין של הקצת משאבים ושל פריוריטיזציה, זה קצת ירד מהאג'נדה. למרות חקיקה שקבעה שיש לשלב נשים בתהליכי קבלת החלטות ויישוב סכסוכים, ואתה עם הרצון לשלב יותר צעירים, כנסת ישראל מונה רק 14 חברות וחברי כנסת מגיל 40 ומטה, ביניהן רק 4 נשים. החשיבות של השתתפות צעירים בתהליכי השלום זה קודם כל היות וזה דור העתיד. מדובר בקבוצה גדולה של ציבור שהוא הולך להיות במרכז מקבלי החלטות, ולהכניס אותם כבר עכשיו
המשמעות היא לתת ניסיון כבר בגיל צעיר, שאולי בשלבים הבאים יתורגם למעשים כשהאנשים האלה יהיו במוקדי קבלת ההחלטות. הצעירים הם חיוניים לקידום הכל, לא רק השלום. כבחור צעיר שנכנס לפוליטיקה בגיל 23 באוניברסיטה, ולא הרבה היו מוכנים להיות איתי, כי הם דאגו לחיים שלהם. אז כנראה שתמיד אלה שלוקחים על עצמם לבצע ריצות דרך יהיו מעטים, אבל מעטים יכולים לשנות גם את העולם. ואנחנו רוצים אותך שתשתדרג ותהיה השר הבא לענייני שלום. אני אעביר את המסר לראש הממשלה. אני מקווה. קבוצה שזכתה Unfiltered היא ענתה על כל הקריטריונים שנקבתי בתחילה. תוך כדי מהלך ההאקתון הם התקשרו לנשים בעזה, בסוריה, תוך כדי, והראו לנו את זה. זאת אומרת שזה אפשרי. זה אפשרי. המבוגרים נכשלו. לא הצליחו להביא שלום. ועכשיו זה התור של הצעירים לנסות לעשות את זה. אם תסתכל בכל העולם היום, אם מסתכלים בכל העולם, בקנדה, בצרפת, מי שמנהל את המדינות שם, אנשים בשנות ה-30 ותחילת שנות ה-40 לחייהם. זה אנשים צעירים, הם צריכים לעשות את זה.